החנות הגדולה שלהם. לפי זה הוא יצא, אני לא יודעת את זה. אז הוא עושה, אתם מבינים, הוא עושה כל מיני. הוא עושה מאיפה הוא קיבל את הרעיון. אז הוא נהיה שם, הוא חושב, אבל לכן מה אני אעשה את זה? כי אני נזכר בחנות הגדולה של האחים מאח. זה כתוב, גלובוס.